של, אני לא מכיר את זה, של, קדוש הוא. זאת אומרת שמשה כבר מגיע למקום, המקום היה קדוש. עכשיו אנחנו מגיעים למקדש, אולי לממצא הכי חשוב בהר כרכום, זה מקדש 12 מצבות באורח חיים. ויען כל העם ויאמרו כל הדברים אשר דיבר אלוהים נעשה. ויכתוב משה את דברי אלוהים וישכם הבוקר ויבן מזבח תחת העם 12 מצבה ל12 שופטי ישראל. אנחנו לא מוצאים באף מקום בעולם מקדש עם 12 מצבות. זה המקום היחידי, וזה גם המקום היחידי המלבני בהר, השאר הם עגולים. זוכרים את הסיפור של היעל שגנב את השמש? זה מהדורה יותר יפה ממנו. יש לנו את היעל שיש לו את השמש בין הקרניים, יש לנו את הסייד אל השאול ואת העוזרים שלו, הכלבים, ומחזירים את השמש למקום שלו. באנו עד הנה בשביל טיול מדהים, מאוד נהנינו, כל המדריכים היו נהדרים, נהגים טובים, ממש נהנינו.